חזרנו. עוד מעט עניין שלא ששלחתם אליי, אבל קודם טיפול אישי עם רופאת הילדים רונית לובצקי. שלום דוקטור לובצקי. אנחנו מדברים היום על פרקוסי חום. מה הם פרקוסי חום? פרקוסי חום הם תופעה, קודם כל, מאוד מפחידה, שמאוד מפחידה את ההורים. זה בעצם אירוע של פרקוס, התכווצות, שבה הילד מאבד את ההכרה. בדרך כלל יש גם תנועות של הידיים ושל הרגליים שלו, תנועות פרקוסיות, תנועות פרקוסיות. הוא יכול לראות ממש כמו התקף של מה שאנחנו קוראים מחלת הנפילה, עם קצף מהפה, עם נשיכת לשון יכולה להיות, אובדן שליטה על סוגרים, כן, שתן, צואר. כן, והדבר הזה קורה בדרך כלל בשלב שבו הילד מעלה את החום, כתוצאה ממחלת חום כלשהי. אז אירוע מאוד דרמטי בדרך כלל, זה משהו שקורה לילדים, זה מוגדר גיל. זאת אומרת, אנחנו מדברים על פרקוס חום הזה, השכיח, זו תופעה די שכיחה, 2-4% מהילדים הבריאים. 2-4% מהילדים הבריאים? הבריאים, כן. כי זאת לא תופעה חולנית. לא, זו תופעה שפירה, אנחנו קוראים לזה. שמה שקורה זה בזמן עליית החום, המוח מאיזושהי סיבה עובר איזשהו גירוי חשמלי, הילד מאבד את הכרה וזה נראה כמו שנראה, אבל בשביל להגיד שזה האירוע השפיר הזה והלא מסכן חיים, אנחנו צריכים להיות בתוך קבוצת הגיל, שזה בערך מגיל חצי שנה עד גיל 5-6 שנים. בטווח הטווח גיל הזה אנחנו יכולים להגיד מדובר בפרקוס חום. עכשיו, זה מתחיל בבת אחת, או זה מתחיל לאט לאט, או שהילד נעשה קודם כל אפתי, מבולבל, ואז זה מתחיל? בדרך כלל זה מתחיל בבת אחת. זה אירוע פתאומי. כן. הילד, לפעמים ההורים אפילו לא מספיקים להבין שהוא מעלה חום. רק בסוף האירוע אנחנו מבינים שבעצם היה חום. משהו פתאום משתנה, הילד מאבד את ההכרה, מתחילות התנועות האלה. זה נראה הנצח. זה בדרך כלל לוקח דקות בודדות, 2-3 דקות. הרבה פעמים ההורים מהלחץ, קשה להם להגיד כמה זמן הפרקוס ערך. ולאחריו, לאחר הפרקוס, זה גם דבר שצריך לדעת. יש את האובדן הכרה והתנועות, ההתכווצויות. ואחר כך יש תקופה שאנחנו קוראים לה תקופה פוסט-פרקוסית, פוסט-איקטלית, אנחנו קוראים כן. בשפה מקצועית, שבה המוח כאילו נח. הילד נראה ישן בצורה מאוד עמוקה, כמעט מחוסר הכרה. הוא כמעט לא מגיב אלינו, והרבה פעמים ההורים לוקחים את התקופה הזאת כחלק מהפרקוס, כי מפחיד היה ילד שלפני רגע ישב, הוא היה באמבטיה, הוא עשה כל דבר, ופתאום היה האירוע, ואחר כך גם אי אפשר היה להעיר אותו, ואז זה מצטרף הרבה פעמים לתקופה יותר ארוכה. מה הסיכוי שהתקף כזה יחזור פעמים מספר? אז התקף כזה מהסוג השפיר יכול לחזור על עצמו. הסיכוי הוא די גבוה. בין 30-50% שזה יחזור שוב. זאת אומרת, אנחנו אומרים להורים סיכוי של כמעט 50% שזה יקרה עוד פעם, וזה במסגרת איזשהו הסבר מרגיע שאנחנו כן. נותנים להורים על התופעה. אנחנו יודעים למה זה קורה? כלומר, למה עליית החום הפתאומית גורמת לזה? לא לגמרי. יש לזה כנראה איזשהו רקע גנטי-משפחתי. הרבה פעמים אנחנו רואים משפחות שבהם אחים או בני משפחה נוטים לעשות פרקוסים בחום. זה איזושהי נטייה משפחתית גנטית של אותו מוח בזמן העלייה החדש של החום, לעשות איזושהי התעוררות כזאת ולבצע, ואז קורה הפרקוס. ההורים נורא נבהלים. ההורים לוקחים את הילד, רצים איתו לבית חולים. אז קודם כל, תסבירי לנו אם זה מסוכן או לא מסוכן, ותסבירי לנו גם אם זה קורה פעם ראשונה, אם צריך לרוץ לבית חולים או לא. אז קודם כל, מה שמסוכן זה לא האירוע עצמו. זה כן מסוכן, למשל, אם הילד היה באמבטיה, וללא השגחה. מי משאיר ילד באמבטיה ללא השגחה? נכון, מצד שני, לקראת גיל 5, אתה יודע, כולם, אז זה יכול להיות מסוכן. אם יש לילד אוכל בפה, ולפתע הוא מאבד את ההכרה, אם הוא בעמידה והוא נופל. זאת אומרת, הסכנה היא בעיקר דברים שמסביב, שנובעים מזה שילד פתאום מאבד את ההכרה. התגובות שלנו צריכות להיות מאוד מבוקרות וזהירות. לא צריך להתנפל על הילד, לא צריך לנסות לפתוח את הפה, לא צריך לבצע מאמצי החייאה. מצד שני, צריך לוודא שהוא לא נפגע, שהוא לא נפל, לראות שאין אוכל בפה. אם יש מזון בפה, כן, צריך לדאוג שהמזון יצא מהפה. לא צריך לשפוך עליו מים, צריך להתנהג בצורה כמה שאפשר, זה מאוד מפחיד, שקולה ורגועה. אז זה הדברים שלו, אבל הפרקוס לכשעצמו בדרך כלל חולף מעצמו, הילד לפעמים גם קצת משנה צבע, אבל זה דברים שחולפים מהר, ובסך הכל זה עובר, הפרקוס נעצר.
כן צריך להגיע עם ילד לבדיקת רופא. בפרקוס ראשון אנחנו ממליצים לבוא למרכז לרפואה דחופה, מכיוון שזה פעם ראשונה. אנחנו כן. גם בחלק גדול מהמקומות מאשפזים ילד כזה, כי התופעה היא כל כך מפחידה, שההורים אחר כך אומרים, כאילו, דבר לא הזה, רוצה לקחת אותו הביתה. כן, עד גיל 5, אני, עד שזה כן. עובר. מאוד נבהלים. עד החתונה, הוא בבית, הוא בבית חולים. בבית חולים, כן. זה מאוד מפחיד. אפילו צוות רפואי רץ כשזה קורה. זה לא מחזה נעים. זה גם מפחיד רופא ילדים שזה קורה לילד שלו, כי זה נורמלי שזה מפחיד. מאוד, כן. מאוד. האירוע מאוד לא נעים. אבל אז ההסבר מאוד חשוב, ולפעמים לוקח ככה, אנחנו מסבירים ומסבירים שוב עד שאנחנו מרגיעים. אנחנו צריכים בשביל להגדיר את זה כפרקוס פשוט, צריך שרופא ייתן את ההגדרה, כי למשל גם דלקת בקרום המוח יכולה להתבטא בפרקוס בחום. אז אנחנו לא רוצים שהורה בבית הוא זה שיחליט, אוקיי, זה היה בטוח פרקוס פשוט ואני רגוע. מה את עושה במהלך היום של האשפוז? איך את יכולה לשלול משהו? אז בעצם אנחנו בדרך כלל שילד מגיע והסיפור הוא קלאסי בגיל הנכון, זה פרקוס אחד, זה פרקוס בדרך כלל ביום הראשון של החום, זה פרקוס בעל אופי כזה של גם ידיים, גם רגליים, לא צד אחד למשל. יש דברים שהופכים אותו לפרקוס לא פשוט. אז קודם כל אני מחליטה שאני חושבת שזה פרקוס פשוט. אני רואה שהילד מתאושש, הילד צריך לגמור את התקופה הזאת של המנוחה, של המוח, ואחר כך להפוך להיות רגיל, לחזור להיות כמו ילד עם חום, אבל ילד שמגיב ומשחק. אם אני חוששת, אני כמובן אמשיך את הבירור, אבל אם אני לא, ואני חושבת שזה פרקוס פשוט, אני בעצם משגיח, אני אסביר להורים איך צריך להתנהל בפרקוס הבא, צריך להסביר בגן, למשל, זה ילד שהולך לגן, צריך שהגננות ידעו שהילד יכול לפרקס בחום. זה דבר, אינפורמציה שצריך לתת. יש מצב אחר שהוא מאוד דומה ומאוד שונה, שהילד בוכה ותוך כדי בכי הוא מכחיל, עיניו מסתובבות והוא מאבד את ההכרה, וההורים נשמתם פורחת. נכון, זה נקרא breath holding spell, זו דום כן. נשימה בבכי כזה, שזה תופעה, זה מאוד מטעה באמת. זה יכולה להיות מאוד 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 דומה לפרקוס. חוטפים לילד איזשהו צעצוע, הוא מקבל מכה, באמת לוקח אוויר ואז מפסיק לנשום. פה המנגנון הוא אחר, בגלל עצירת הנשימה הזאת שהילד... משתנק בתוך תוך כדי הבכי. הוא יכול לאבד הכרה, הוא יכול לפרקס, הוא יכול לאבד שליטה על סוכרים, זה יכול להיות מאוד מאוד דומה. זה בדרך כלל לא קורה בחום, למרות שיכול להיות, קרה לנו גם שהיו כאלה בחום שבחרו ועשו את זה. ובאמת כאן תפקיד של קלינאי, ככה לשמוע את הסיפור, לראות אם זה יתאים. בדרך כלל אחרי זה אין תקופת מנוחה כזאת של המוח. הם מתאוששים די מהר, נכון. אז אם הוא יתאושש ומיד יתחיל לרוץ אחרי זה, זה מתאים. והגילאים שזה קורה הם גילאים דומים מאוד. דומים. פיק בסביב גיל 2, בשני המקרים זה הגילאים השכיחים. צריך לנסות להבדיל. גם עצירת אדום נשימה הזה בבכי, הוא בהחלט משהו שחוזר על עצמו. ופה ההנחיות הן לגמרי אחרות. מה ההנחיות פה? פה הנחיות הן בעיקר לא לעשות מזה עניין. זאת אומרת, ילד שעשה אירוע כזה, אם אנחנו, יש פה עניין של רווח משני של הילד, גם אם הוא מאוד מאוד קטן, זה לא במודע, זה כן. לא שהוא מחשב את זה, אבל התשומת לב, הרמה, היסטריה סביב האירוע, היא כזאת שתחמיר את המצב. מצד שני, אם הורים מבינים ומפנימים ומחליטים שהם מבינו וצריך להתעלם, אתה שם את הילד בצד, אתה מרגיע, אתה לא עושה עניין, גם בגן אתה מסביר שיש אירוע. מסביר לגננת, חשוב מאוד להסביר. להסביר לגננת, לא להתייחס, לשים בצד, לא להיבהל, זה חולף אחרי שנייה. אם מתעלמים פעם, פעמיים טובות כאלה, זה בדרך כלל מפסיק. אוקיי, ויש לנו שאלות שהצופים יפנו אלייך. כותבת לנו, צופה, בתור ילדה היו לי פרקוסי חום. האם סביר שגם לילדיי יהיה? את ענית תשובה חלקית, כן. כן. אז קשה להגיד סביר, אנחנו לא יודעים מספרים מדויקים, אבל כן, אנחנו תמיד מחפשים. היו במשפחה פרקוסי חום כשילד מגיע, יש משפחתיות בפרקוסי חום. דרגה ראשונה, אפילו דרגה שנייה של דוד, זה קיים, והוכחה היא, זה דווקא מרגיע בעיניי. כן. אם אתה כן. בסדר, והיו לך פרקוסי כן. חום והתופעה חלפה, היא תחלוף גם אצל הילד. וההולדינג ספייל, זאת התופעה של הכחלת הילד במכה או בבכי? היא פחות משפחתית, יש עבודה ככה שכולם מצטטים, יכולה ללכת קצת בשכיחות יותר גבוה כשיש אנמיה. אחד הדברים שאנחנו בודקים זה אם אין אנמיה, ואם יש, אנחנו ממליצים על בירור ותוספת ברזל, ואז קצת מפחית את ה... שכיחות של התופעה. שאלה נוספת, האם אמבטיה מסייעת בהורדת חום, ובאיזו טמפרטורה המים צריכים להיות? אוקיי, אז אני אגיד מילה רק על החום. רק נגיד שלא היו גושי קרח צפים. ממש לא. אז מילה רק על החום ועל הפרקוסי חום. אנחנו מנחים הורים שילדים שלהם פרקסו בחום, לתת נוגדי חום או לטפל בחום טיפה יותר מוקדם מבדרך כלל. הרי בדרך כלל חום 38 לא עושה שום נזק, ו...
אין סיבה אלא אם כן הילד מרגיש נורא לטפל בו. באוכלוסייה הזאת של הילדים המפרקסים בחום, אנחנו אומרים שאפשר להתחיל קצת קודם, ב-7-8, אבל זה כנראה לא באמת עוזר. קודם כל לגבי פרקוסי החום, זה לא באמת מצליח לעצור את העלייה החדה הזאת, כי העלייה בהתחלה זה... עלייה פתאומית ומהירה. עלייה פתאומית, נכון, זה מה שעושה את הפרקוס. אנחנו לא ממליצים להכניס למים ילד מפרקס, רק אני רוצה להגיד, ולא לתת לו גם שום דבר לפה. אפשר לתת נר של מוריד חום לטוסיקה, ולא לתת לפה ולא להכניס לאמבטיה. עכשיו, לגבי אמבטיה וחום בכלל, אמבטיה עוזרת. היא מורידה את החום בערך במעלה, מדובר באמבטיה נעימה. אני בכוונה לא אומרת טמפרטורה, זאת צריכה להיות אמבטיה פושרת כזאת, שאם אנחנו היינו נכנסים לתוכה, זה היה לנו בסדר. זה לא המים הרותחים שנעימים לנו, אבל אמבטיה בטמפרטורה נעימה, שהילד יכול לשבת ולשחק בה, להרטיב גם את הראש של הילד, ולתת לו כאילו איזיע. זאת אומרת, בעצם אנחנו מרטיבים אותו, הוא מרטיב את השיער, ואנחנו נותנים לו לאבד חום אל הסביבה דרך זה שהמים מתייבשים מהאור. אפשר לעשות את אותו דבר עם מגבת, דרך אגב. מגבת עם מים פושרים, להרטיב את האור, את הפנים, את השיער, ואז לתת לזה, לא לחסות אותו. להשאיר אותו ארום. ובכלל לא לחמם, תינוקות לא יודעים להתקרר כמו שמבוגרים מזיעים. תמיד מגיעים ילדים עם פרקוס חום והם עטופים, עם כובע, אם זה בחורף, והמון שכבות, אז לא, להפך. להשאיר ילדים חיתול, לא לפחד מזה שיקרה לו משהו, להפך. חיתול, שכבה דקה, ולתת לו לאבד חום לסביבה. תודה רבה לדוקטור רונית לובצקי, ועכשיו לשאלות ששלחתם אליי.